ותדעו לכם רבותיי, הקדוש ברוך הוא רחמן, אין דוגמתו. מדרש בתנחומה כותב, אין בעל הנפשות פוגע בנפשות החילה. קדוש ברוך הוא רחמן. אין דבר כזה שהוא פתאום מוריד לאדם פצצה והורג אותו. לא. זה הולך לפי סדר. מה זה? אומר המדרש, בוא תראה בנגעים, איך זה הולך. בהתחלה, אדם דיבר לשון הרע, שמה רוצים לתת לו מה שנקרא הזהרה, הלו, תרגע, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. נהיה לו נגע צרעת בבית. חזר בתשובה, טוב, לא חזר, משהו שמה, זה לא למד לכך, עשה לו נגע צרעת איפה בבגדים שלו, זה כבר יותר קרוב לגוף שלו, אולי יבין. לא חזר, ונותן לו נגע צרעת בגוף שלו. אומר המדרש, תסתכל, באור העולם לא נוגע שער בגוף האדם, הוא הולך לפי סדר, אולי יבין. מרוטטים לך, הלו, במחבל, הלו, עצור, ממשיך ללכת, עצור! יורים באוויר, עצור, לא יורה, פס, בתוך הגולגולת. מה אתה רוצה עוד? יזהירו אותך, תשעקו לך, ירו באוויר, אתה לא שומע, אתה נקרא אויב, אתה מקבל אחד לתוך המוח. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא לא פוגע ישר. הקדוש ברוך הוא לא שש להעניש אדם, תדעו לכם, ברגע שהקדוש ברוך הוא מעניש אפילו רשעים, השכינה בוכה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב להעניש, לא אוהב, לא להתבלבל רבותיי. הקדוש ברוך הוא מידתו ערך אפיים, רחמן וטוב. אבל לפעמים רבותיי צריך להעמיד עולם על תילו, מלך במשפט יעמיד ארץ, אין מה לעשות, זה מה יש.